שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת וירא. בפרשה הזו מספר נושאים. כמובן ביקור המלאכים אצל אברהם אבינו, תפילת אברהם על סדום, מהפכת סדום, שרה בבית אבימלך, לידת יצחק וגירוש ישמעאל, וכמובן הפרשה מסיימת בניסיון העשירי עקדת יצחק. אנחנו רואים בתחילת הפרשה, כתוב וירא אליו השם באלוני ממרא והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אברהם אבינו היה ביום השלישי למילתו. אומרים חז"ל, זה היום הכואב ביותר. הקדוש ברוך הוא לא רצה שאנשים יטריחו את אברהם אבינו בשביל שיקיים מצוות הכנסת אורחים. אז הוציא חמה מן ארתיקה. זאת אומרת, יום מאוד חם, כדי שלא יהיו אנשים שיטריחו אותו. ואברהם אבינו יושב פתח האוהל. מה הוא עושה בפתח האוהל? הוא מצטער, איפה יש אורחים? אני כל כך רוצה אורחים. אומר הקדוש ברוך הוא, את כל זה אני עושה בשביל אברהם אבינו, כדי שלא יטרח, אבל אם הוא כל כך מצטער, אז אני אשלח לו אורחים. שלח לו 3 מלאכים מדמות בני אדם, ואז הוא רואה אותם. למה 3? כי אומרים שאין מלאך עושה 2 שליחויות. אחד לרפא את אברהם, אחד לבשר לשרה על הולדת יצחק, ואחד להפוך את סדום. אומר, איך יכלו, אומרים חז"ל, איך יכל אברהם אבינו כשהוא חולה לרוץ לקראתם? אומרים חז"ל, כשהוא ראה את רפאל המלאך שבא לרפא אותו, מיד נתרפא. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אומר לו, תסלח לי השם, יש לי אורחים, אני חייב ללכת לקבל אותם. עד לכך שאמרו בגמרא מסכת שבת, גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. אפשר להבין את זה? אתה מדבר עם השכינה, עם הקדוש ברוך הוא, ואומרים חז"ל, גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה? איך אפשר להבין את זה? בשביל להבין את זה, אנחנו נספר סיפור ששמעתי מהצדיק, הרב מרדכי פרוינליך עליו השלום. הוא מספר שהיה רב של טורקיה, הרב דוד בכר. כדי להבין מי זה הרב דוד בכר שכתב את הדברי אמת, הנודע ביהודה, הרב יחזקאל לנדאו היה אומר, כשאני כותב לו מכתב ידיי רוטטות מרוב שהוא העריך את הרב דוד בכר. על כל פנים, הרב דוד בכר, הוא ביום חתונתו של בנו, הוא למד בבית המדרש, והוא הזמין את העגלון שעתיים לפני החתונה שיקח אותו לחתונה. העגלון הזה נסע באיטיות. הוא ראה שיכול להיות שהוא יפסיד את החופה, או שאנשים יתעכבו. אז הוא אמר לו, בבקשה, תמהר קצת, כי אני לא רוצה להפסיד את החופה של בני. אבל העגלון בשלו, לאט, לאט. ניסה לבקש שוב, בבקשה, תמהר קצת, כי אני צריך להגיע לחופה של הבן שלי. העגלון נוסע לאט. באיזשהו שלב, הוא צעק עליו, שלומיאל אחד, סע כבר, אני לא רוצה להפסיד את החופה של הבן שלי. כך או אחרת, הגיעו לחופה, קידשו אותם, הכל היה בסדר, ומיד הרב דוד בכר חיפש את העגלון לבקש ממנו סליחה. סליחה שהוא פגע בו, שקרא לו שלומיאל. אבל הוא ראה שהוא נעלם. ניסה לברר היכן הוא נמצא, ואז התברר שהוא נסע. מיד שכר עגלון אחר, תשיג אותו בבקשה. ההוא נסע יותר מהר כמובן, והשיג אותו. עצר את העגלה, אמר לו הרב לעגלון, אני מבקש סליחה שפגעתי בך. קראתי לך שלומיאל. הוא אמר לו, אני לא סולח. אומר לו, אני אתן לך 100 רובל, תסלח לי. אומר לו, אני לא סולח. אני אכפיל לך 200 רובל, אני לא סולח. הגיע איתו עד 1,000 רובל. אני אתן לך כדי שתסלח לי. אומר לו, אני לא סולח. אז הוא שאל אותו, מה ירצה אותך? מה אני יכול לעשות כדי שתסלח לי? ההוא בלי להתבלבל, הוא אמר לו, אני רוצה חצי מעולם הבא שלך. חצי מעולם הבא של הרב דוד בכר. הוא במקום אמר לו, קיבלת. התלמידים שהיו עם הרב אמרו לו, מה, הוא לא הגזים? הוא חצוף, הוא באמת שלומיאלי, מגיע לו שקראת לו ככה. לתת לו חצי מעולם הבא שלך, הוא אמר, סליחה. אני נותן לו. אני מצווה בתורה על לא לבייש אדם.
לא לפגוע באדם. אני לא מצווה על העולם הבא שלי. העולם הבא שלי זה שכר שהקדוש ברוך הוא נותן, אני לא אחראי על זה. אני אחראי על מה שאני מצווה. בגלל שאולי פגעתי בו, אני רוצה שיסלח לי. עכשיו אפשר להבין למה גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. כי הכנסת אורחים אנחנו מצווים. קבלת פני שכינה זה לא ציווי שלנו, זה עניין של הקדוש ברוך הוא. כמה חשוב לקיים את המצוות שאנחנו מצווים, וכמה זכתה מצווה זו של הכנסת אורחים שממנה לומדים את זה. יהי רצון שנדע להכניס אורחים, לקיים את המצוות כי אנחנו מצווים, ובעזרת השם נזכה גם לקבלת פני שכינה. שבת שלום ומבורך.